הגעתי כי כאב לי, כמו שרוב האנשים יודעים, וניסיתי להקל על עצמי בעצמי בכל מיני דרכים. אני עושה נשימות, אני מתיחות, וראיתי שהכאבים הם נמשכים לאורך, זה לא כאבים שנמשכים, זה כאבים שהם מלווים אותי כבר כמה שנים טובות, שהם מפריעים לי בתפקוד היומיומי שלי, שפעולות פשוטות כמו להתכופף, לסרוך סרוכים, או להרים את הילד שלי הקטן, זה ממש כואב. מעבר לזה, זה גם מפריע לי ליהנות גם כשאני אמור להיות במצב שבו אני נהנה, כמו למשל באירוע, או באיזושהי חוויה משמחת משפחתית, או כל חוויה משמחת אחרת, עדיין הכאב נמצא שם ומזכיר לי את עצמו, והרגשתי שאני חייב לעשות איזשהו משהו, ופניתי לאורתופד, קופת חולים, והוא ביקש שאני, הוא אמר שההבחנה שלו הייתה ש... כנראה שיש לי פריצת דיסק, אחת או שתיים אפילו, והוא הפנה אותי לעשות שיפור מאוד משמעותי. במה אתה מרגיש את השיפור? מה זה בעניין את זה? אני קודם כל מרגיש ערני יותר. אני אציין שאני עובד משמרות ולילות, ותמיד אחרי משמרת הייתי מרגיש שאני חייב לישון. הרגשתי... רעידות בברכיים, חולשה כללית בכל הגוף, כאבים חזקים בגב התחתון, בעצם הזנב. ועכשיו, בעקבות הטיפולים האלה, אני מאמין, או המודעות, או גם וגם, כי שמי זה לא רק מטפל, הוא גם נותן לנו הרצאות, והוא מלמד אותנו כל מיני דברים שקשורים באורח חיים ובתזונה, ולקחתי כמה טיפים מההרצאות שלו ואני מיישם אותם. אז אני מאמין שכל השינוי הזה שאני עובר, הוא משפר מאוד את האיכות של החיים שלי. זה גורם לי להיות יותר ערני, זה גורם לי להיות יותר נמרץ. אם קודם לא יכולתי לעשות את הדבר הזה, אז עכשיו אני יוצא את זה יותר בקלות. למשל, או ככה. קודם זה עלה לי בסבל וממש... הרגשתי תקירות בגב התחתון. ועכשיו אני עושה את זה כמו שהייתי בן 20. מרגיש הרבה יותר טוב. הזדקפתי, מרגיש יותר חי, יותר יציבה נכונה. מרגיש כמו אחרי שיעור יוגה טוב. מה הייתה הסיבה שהגעת לטיפול? זה התחיל מפציעה, מפריצת דיסק. זה היה הסיבה הראשונה שממנה התחלתי. כבר עשיתי כירופרקטיקה בעבר, גם כמאז התחיל מפציעה בצוואר. ואני יודע שזה עובד.